ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים, ורצה בדבריהם הנאמנים באמת. ברוך אתה אדוני, הבוחר בתורה משה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. ענייה סוערה לא נוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, ויסדתיך בספירים, ושמתי כדחוד שמשותייך ושערייך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ, וכל בנייך לימודי אדוני, ורב שלום בנייך, בצדקה תיכונני, רחקי מעושק כי לא תיראי, וממחיתם כי לא תקרב אלייך. אין גור יגור אפס מאותי, מגר איתך עלייך יפול. אין אנוכי בראתי חרש, נופח באש פחם, ומוציא חלי למעשהו. ואנוכי בראתי משחית לחבל, כל כלים יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי. זאת נחלת עבדי אדוני בצדקתם, מאיתי נאום אדוני. אוי כל צמא לכו למים, ואשר אלוקי אסף לכו שברו ואכלו, ולכו שברו ולא כסף ובלו מחיר יין וחלב. למה תשקלו כסף בלא לחם, ויעכם בלא לשבעה? שמעו שמוע אלי ואכלו טוב, ותתענג בדשן נפשכם. הטו אוזניכם ולכו אלי, שמעו ותחי נפשכם, ואכרתה לכם ברית עולם חסדי דוד הנאמנים. עד לאומים נתתיו, נגיד ומצווה לאומים. הן גוי לא תדע תקרא, וגוי לא ידעוך, אליך ירוצו למען אדוני אלוהיך ולקדוש ישראל, כי פארך בו עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק נאמן. אתה הוא אדוני אלוהינו, נאמנים דבריך, דבר אחד מדבריך, אחור ושוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני
האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי בית חיינו, ולנו בנפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה, שמחנו אדוני אלוהינו. אליהו הנביא עבדך ומלכות ודוד משחך במהרה יבוא, וירא ליבנו על כסאות אשת זן, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה לך ולפארץ על הכל אדוני אלוהינו. אנחנו מודים לך ומעריכים אותך ברך שמך בפי כל עת העמים לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת.